אנחנו היום, האמת אנחנו בפרק ג' באיגרת אל הקולוסים, ואנחנו כנראה נצטרך לחלק את זה לכמה חלקים, כדי באמת לקבל את מה שהאדון רוצה לתת לנו שם. אנחנו בסדרה הזאת, כמו שאתם יודעים, ואנחנו היום נקרא את הקולוסים ג' 5-7, אוקיי? ואתם תראו איך למעשה כל הפרק הזה, שוב, זה נאמר בנשימה אחת, וקשה לחלק אותו, בגלל זה כל פעם חשוב לראות את הקונטקסט ולהבין את ההקשר. ואי אפשר לדבר על פסוקים 5-7 בלי לקרוא שוב את הפסוקים שלמדנו אותם בפעם שעברה, פסוקים 1-4. זוכרים? דיברנו על האמת הסנדוויץ', זוכרים? שאנחנו חיים את החיים האלה בעולם הזה, בגוף הזה, בזמן הזה, בסוג של סנדוויץ', וזה מה שמדהים. קודם כל, הסנדוויץ' הזה, הדבר הבסיס הוא מה שישוע כבר עשה עבורנו, לכן אם הוקמתם עם המשיח, שמענו על זה גם בהתחלה, שאפו לדברים אשר למעלה, אשר שם המשיח יושב לימין האלוהים, בדברים אשר למעלה יהגה לבבכם, לא בדברים של הארץ. מתי קורית השאיפה הזאת לדברים של מעלה? זה להגות בדברים של מעלה, זה קורה עכשיו. אבל זה קורה על בסיס משהו שישוע כבר עשה עבורנו. זה בלשון עבר, כי מתתם, זה כבר קרה, וחייכם צפונים עם המשיח באלוהים, אתם שמורים במשיח, אי אפשר להיות במעמד יותר גבוה, יותר בטוח, יותר מדהים, ממה שכבר יש לכם אצל אלוהים בזכות המשיח, אבל לא, זה לא נגמר. כאשר יתגלה המשיח, וזה הסנדוויץ' השני. פה אנחנו חיים בין מה שכבר קרה, למה שעוד מחכה לנו. זה לא הסוף, זה אפילו, זה בקושי ההתחלה. זאת האמת, אוקיי? כאשר יתגלה המשיח, אשר הוא חיינו, גם אז אתם תגלו עמו בהדר כבוד. שמענו את המילה כבוד כמה פעמים על ההתחלה. גם אתם תגלו עמו בהדר כבוד. אז זו המציאות שבה אנחנו חיים עכשיו. אוקיי? עכשיו, עם כל האתגרים, ותכף נסתכל על זה. ומתוך האמת הזאת, אנחנו מאותגרים בין מה שהמשיח כבר עשה עבורנו, ומה שעוד מצפה לנו. ועכשיו נקרא את הפסוקים שלנו, מאותו פרק, פסוקים 5-7. על כן, אוקיי? זה הבסיס, מה שאמרנו עד עכשיו, על כן, על בסיס זה, בגלל שזאת האמת, בגלל שזה המצב שלכם במה שכבר קרה, ומה שמחכה לכם, מוטטו את האיברים השייכים לארץ, את הזנות והטומאה, והזימה והתאווה הרעה, ואת החמדנות שאינה אלא עבודת אלילים. כי בגלל אלה בא חרון אלוהים על בני המרי. בדברים הללו גם אתם התהלכתם בעבר, כאשר חייתם בהם. ואז הוא ממשיך, וזה נמשיך בעוד שבועיים, לא שבת הבא, ועוד שבועיים. שוב, יש בסיס לאתגר הזה שהוא מעמיד בפנינו, בפני הקהילה. הוא מדבר על הקהילה, הוא לא מדבר על הלא מאמינים, אוקיי? על כן, בגלל כל מה שאמרנו, אתם הרי בריאה חדשה. זה מה שאנחנו במשיח ישוע, לא פחות. לא כתוב שאנחנו נהפוך להיות בריאה חדשה, לא כתוב שאנחנו בהדרגה נהיה, אתם כבר בריאה חדשה במשיח. זה קרה מוות וקרתה תחייה. זה מה שקרה כשהאמנו. זה לא איזשהו טריק כזה, שכלי כזה של, וואלה, נכון, יש מצב שישוע המשיח. קרה משהו רוחני ששינה את המעמד שלנו מול אלוהים. מתנו וקמנו לתחייה. רומים פסוקים 6-7, האדם הישן אשר בנו נצלב איתו, כדי שיהרס גוף החטא ולא נהיה עוד עבדים לחטא, שהרי המת משוחרר מהחטא. Okay? הבריאה החדשה הזאת היא עדיין בגוף מאוד ישן, שהולך ומתיישן, אם לא שמתם לב, גוף מאוד חלש, שהולך ונחלש, אבל אנחנו בני חורין וחופשיים, בגלל ישוע, להיכנע לחטא, או להחשיב את עצמנו, כמו שאלוהים מחשיב אותנו. וזה האתגר שלנו. אנחנו כבר לא עבדים לחטא, החטא מאוד אמיתי. אם הוא לא אמיתי, לך, אז אתה חי באשליות. החטא הוא מאוד אמיתי, אבל הוא לא האדון שלי. הוא לא האדון שלי. אני לא שייך לו. ושוב, אלוהים כל כך מדהים שהוא נתן לנו כל מה שצריך כדי לחיות את החיים החדשים האלה כבני חורין. בעולם
שהולך ונהיה יותר ויותר מזוהם ויותר ויותר בעייתי, נכון? הוא נתן לנו שני דברים, הוא נתן לנו, ושמענו את זה, הוא נתן לנו את רוח הקודש, נכון? ברומים ח' 13 כתוב, אם תחיו לפי הבשר תמותו, אך אם על ידי הרוח, תמיתו את מעללי הגוף, תחיו. על ידי הרוח. אלוהים יודע שאין לנו את הכוח למלחמה הזאת. בגלל זה הוא נתן לנו את רוחו. בראשונה ליוחנן פרק ב', זה כתוב בהרבה מקומות, בראשונה ליוחנן פרק ב', פסוק 14, שם הוא מדבר דווקא בעיקר לבחורים ולצעירים, הוא אומר להם, דבר אלוהים הקיים בקרבכם. הוא קיים בקרבכם, דבר אלוהים, וזה הדבר השני שאלוהים נתן לנו, את רוחו ואת דברו. אני לא צריך לתהות מה אלוהים חושב. הוא אמר לי מה הוא חושב. הוא אמר לי מה טוב ומה לא טוב בעיניו. הוא אמר. והוא מחיה את זה על ידי רוחו, שזה לא רק מילים יבשות, אלא זה חיים, זה משנה חיים. יש בדברו כוח. דבר אלוהים קיים בקרבכם, וניצחתם את הרע. אתם לא יכולים לנצח את הרע, בלי לזהות את הרע, ובלי הכוח להילחם בו, שרק אלוהים נותן ברוחו. אוקיי? זה כל כך חשוב. אין מאמין שישוע לא עשה עבורו את כל מה שצריך. ואין מאמין שלא קיבל את כל מה שצריך, כדי לחיות את החיים האלה בסנדוויץ' הזה. אין כזה, אין. ישוע לא נתן לכמה ולאחרים לא. הוא לא אמר, נעמי, לך נתתי את רוח הקודש ואת דבר אלוהים, משה, אתה תסתדר לבד. לא, זה לא עובד ככה. לכולנו הוא נתן בדיוק את כל מה שאנחנו צריכים. כי כולנו חסרי אונים בלי מה שאנחנו צריכים. כולנו, כל אחד ואחת מאיתנו. הקטע הוא שאנחנו לא רק במרכאות בריאה חדשה, אנחנו גם כן עם אהבה חדשה. אני בכוונה משתמש פה במילה אהבה, עם כל הרשימה הלא פשוטה שקראנו עכשיו, כי בסופו של דבר מדובר על אהבה. בשבת שעברה שאלנו למה אני שואף, נכון? או במילים אחרות, את מה אני אוהב? לאן הולך הלב שלי? אוקיי? ואנחנו כולנו שמנו לב כמה קל לנו להישאב לתוך דברים חדשים שאנחנו מתאהבים בהם. זה יכול להיות דברים, זה יכול להיות אנשים, ולא משנה, ואיך הם הופכים בקלות להיות מרכז תשומת הלב שלנו. בראשונה ליוחנן פרק ב', זה מאוד ברור. או, את מי אתם אוהבים? נכון? שאלוהים אמר לעם ישראל, ואהבת את אדוני בכל ליבך, בכל נפשך ובכל מאודיך. אהבה היא אהבה אמיתית. אהבה טהורה היא תמיד אקסקלוסיבית, היא מאוד ייחודית, מאוד יהודית, מאוד מכוונת, ומאוד שמה בצד כל דבר אחר. אנחנו הפכנו את האהבה למשהו כזה מאוד מכיל, העיקר שזה יכיל, וזה יהיה נחמד, וזה יהיה סבבה, ושאף אחד לא ייפגע, ושהכל יהיה נחמד. אז זה לא עובד ככה, שימו לב. אל תאהבו את העולם, אף לא את מה שבעולם. איש אם יאהב את העולם, אין בו אהבת האב, אין בו, לא שיש בו בקטנה, אין בו. זה או. את מי אתם באמת אוהבים? אחרי מי אתם באמת הולכים? כי כל אשר בעולם, ולצערי הרב, תגידו לי אם זה לא תיאור מדויק, הכי מדויק על המילימטר של העולם שלנו, של החברה שלנו, של המדיה שלנו, של כל מה שמעסיק את העולם. כי כל אשר בעולם, תאוות בשרים, תאוות העיניים וגאוות הנכסים. לא מן האב הוא, כי אם מן העולם. מה? שלושת הכפים, שלושת הכפות. כן. תאוות בשרים, שוב, לא סלטים, שימו לב, סתם. תאוות העיניים וגאוות הנכסים. שוב, אנחנו תכף, ושימו לב, המונח שאלוהים משתמש בו, כדי להגדיר את הדבר, אותו כאלוהים בחיים שלנו, זה אהבה. אהבה, וזה לא פשוט. ואז אומר, על כן, שוב, על זה הבסיס, על כן, מוטטו את האיברים השייכים לארץ. בגלל שהעבר שלך בטוח במשיח, בגלל שהעתיד שלך סגור ובטוח באדון, בגלל הדבר הזה, המיתו את האיברים השייכים לארץ. אין מצב שאנחנו יכולים לעשות את זה שוב, בלי דבר אלוהים ובלי רוח קודשו. זה הבסיס, לא אנחנו. אבל שימו לב, כשהוא אומר,
מצד אחד הוא אומר שכבר מתנו, ועכשיו הוא אומר שאנחנו צריכים להמית. הדבר המדהים הוא שרק מי שמת במשיח יכול להמית את האיברים האלה. רק מי שכבר מת יכול להמית. מי שלא נמצא במשיח, מי שלא חוסה בישוע, מי שלא חוסה תחת דם עשה, כמו שדיברנו שבת שעברה בפסח, ואלוהים בחסד שלו פסח עליכם, מי שלא מת וקם לתחייה עם המשיח, יכול להמשיך להיאבק נגד החטא, יכול להמשיך להיאבק או לשחק עם השטן, ואין לו סיכוי. אין לו סיכוי. פשוט אין. הם חזקים ממנו. מבחינת אלוהים, אנחנו 100% מסודרים בזכות ישוע. ועכשיו אני בוחר כל יום. איך אני הולך אחרי האדון שלי? האדון החדש שלי. למי אני נכנע? את מי אני מתכוון לאהוב? את מי אני אוהב? שוב, שאומר מוטטו, זה מהמילה מוות, אוקיי? למוטט, זה להמית, להרוג. זה מילה מאוד חזקה, ויש שיגידו מילה מאוד קיצונית. אבל זו התגובה שאלוהים רוצה לראות אצלנו. לא פחות, זה קיצוני, זה קשה, אבל זה בדיוק זה. לא להפגין שום חסד ושום רחמים כלפי מה שקורה. בטעות, והטעות הזאת נהיית יותר ויותר רצינית בעולם שלנו, יש כאלה שחושבים שהסליחה של האדון והחסד שלו הם סלחנות כלפי החטא, אותו חטא שהרג את המשיח. ואנחנו רואים את זה יותר ויותר, גם מספר הקהילות שמלמדות את זה גדל יותר ויותר. החסד של אלוהים כאילו הוא אישור לעשות את מה שבא לי, איך שבא לי, או במילים אחרות, לאהוב את עצמי. לאדון יש עדיין, חבר'ה, תקשיבו, חסדו גבר עלינו, חסדו ממשיך לגבור עלינו. לאדון יש אין סוף חסד וסבלנות כלפינו. אבל לאדון יש עדיין, כמו תמיד, אפס סבלנות ואפס סובלנות כלפי החטא. זה לא השתנה. זה לא השתנה, והוא מדגיש את זה, והוא אומר את זה לקהילה שלו, הוא לא אומר את זה לאלה בעולם שעדיין עבדים לחטא, הוא אומר את זה לאלה שהוא שחרר אותם. רק אלה שהוא שחרר אותם יכולים לקלוט את מה שפה אנחנו מדברים עליו, אוקיי? שוב, נזכור משהו מאוד חשוב, כששאול מלמד את הדברים האלה וכותב את זה לקהילה, הוא מתמודד עם אנשים, וזאת איזו נטייה שהייתה בזמנו ויש גם היום, שחשבו שאין קשר בין הגוף הזה שלנו לבין הרוח. אין קשר בין הגוף הקצת בעייתי שלנו, קצת חלש, לבין הרוח החדשה. אנחנו בריאה חדשה וזה משהו רוחני, והגוף הזה גם ככה הוא זמני, אז הוא לא חשוב. אז הוא לא חשוב. מה זה משנה מה אני עושה עם הגוף שלי, כל עוד אני חושב שרוחנית אני בסדר. כאילו שמה שאני עושה, מה שקורה בחיים האלה, בגוף הזה, לא משפיעים על הבריאות הרוחנית שלנו. הוא אומר להם, זאת טעות. זאת טעות. אתם חייבים למוטט את האיברים האלה. ברומים פרק ו', פסוקים 1 ו-2, אם כן, מה נאמר? הנמשיך בחטא כדי שירבה החסד? מה, אנחנו רוצים לשחק את המשחק הזה עם אלוהים? וואלה, אני אחטא יותר, אלוהים אומר ימין, אני אלך עוד יותר שמאלה, כדי שיראו כמה החסד של אלוהים גדול. הוא לא רק איתי בצד ימין, אלוהים גם איתי בצד שמאל, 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 קיצוני. מה, אתם משחקים את המשחק הזה עם אלוהים? מה התשובה לשאלה הרטורית הזאת? הנמשיך בחטא כדי שירבה החסד? מה התשובה? בעברית זה מאוד יפה. חס וחלילה! אנו שמתנו לגבי החטא. איך נמשיך ונחיה בו? מערכת היחסים שלנו שונתה לגמרי עם אלוהים, אז היא גם שונה לגמרי עם החטא. אני לא יכול להגיד שהמערכת היחסים שלי עם אלוהים עברה מהפך מלהיות אויב אלוהים ללהיות ילדו של אלוהים, אבל היחס שלי לחטא נשאר אותו דבר. מה קורה לכם? כאילו, אפשר לראות את האימוג'י הזה. מה? אנו שמתנו לגבי החטא, איך נמשיך ונחיה בו? ובכן מה? האם נחטא מפני שאין לנו תחת יד התורה, פסוק 15, אלא תחת יד החסד? והתשובה אותה תשובה. חס וחלילה. מה פתאום? למה בכלל להתעסק עם האיברים האלה ועם הגוף הזה?
למה? כי אנחנו אכן בריאה חדשה, עם אהבה חדשה, אבל זה קורה באותו גוף, וזה קורה כאן, וזה קורה עכשיו. זה למה. זה למה. פה ועכשיו, כל אחד מאיתנו פה הוא עדות גם על הקדושה והטהרה של אלוהים, וגם על החסד שלו. לא רק על אחד מהם. יש כאלה שחושבים שהם, החיים שלהם הם עדות על החסד של אלוהים, רק על החסד של אלוהים. לא, אתה גם עדות על הקדושה של אלוהים. יש כאלה שיחשבו שהם עדות על הקדושה של אלוהים, ונכנסים לסרטים הזויים דתיים. ושכחו שהם גם עדות על החסד של אלוהים, כי אנחנו לא מושלמים, אנחנו אמיתיים. כאן בגוף הזה, כל מה שאני עושה הוא עדות וביטוי לחיים החדשים שקיבלתי. כן, הגוף הכל כך זמני הזה, ואף אחד מאיתנו לא יודע כמה החיים האלה זמניים. הם יכולים להיות הרבה יותר זמניים ממה שאנחנו חושבים. אבל הגוף הזמני הזה הוא המקדש, יש פסוקים אחרים שאומר, זה המקדש שבו אלוהים מתגלה, גם לנו וגם לאחרים. בגוף הזה אלוהים מקבל כבוד או לא מקבל כבוד. פה, עכשיו. לא פה עכשיו בקהילה, פה עכשיו בחיים האלה. בקהילה זה לא חוכמה, אנחנו חושבים שפה זה קורה בקהילה. זה קורה כל רגע וכל מקום. את המעשים של האיברים האלה העולם רואה ומכבד או לא מכבד את אבינו שבשמיים. פה, עכשיו. אנחנו יכולים לאהוב את זה או לא לאהוב את זה, אבל לאלוהים אכפת מאיך שאנחנו חיים את החיים הזמניים האלה בגוף הזמני הזה. לאלוהים אכפת. אנחנו יכולים לא לאהוב את זה, סבבה. אבל זאת האמת, לאלוהים אכפת. עכשיו שימו לב משהו מאוד חשוב. אין הבדל. אין הבדל בערך של הגוף החלש הזה, לעומת הגוף החדש והמושלם שעוד נקבל. מחכה לנו גוף מושלם. שלא ידע כאב, לא ידע מוות, יהיה גוף בכבוד של אלוהים. מחכה לנו, מובטח לנו. זוכרים את הסנדוויץ'? אבל אין הבדל בערך של הגוף הזה. אתה לא פחות הבריאה של אלוהים בצלם אלוהים, כאן, עכשיו, בגוף הלא מושלם הזה, והזמני. או בוא נגיד את זה במילים אחרות, ההבדל בין הגוף הזה שעכשיו, שאנחנו סובלים איתו, והוא הולך ומתקלה ומתבלה ונחלש, ההבדל בינו לבין הגוף שמחכה לנו, הוא לא בעובדה שבגוף הזה, לא. ההבדל הוא לא בערך שלהם. זה הנקודה. ההבדל הוא לא בערך שלהם ובחשיבות שלהם, אלא בעובדה שבגוף הזה אנחנו חופשיים להילחם, ובגוף בנצחי שלנו אנחנו נהיה חופשיים מהמלחמה. זה ההבדל, לא בערך. אתם איתי? אלוהים לא מזלזל בחיים האלה, בכל יום שהוא נתן לנו, בגוף ובאיברים הלא מושלמים האלה. ואחרי שהוא אומר את זה, מוטטו את האיברים השייכים לארץ, הוא אומר, באה הרשימה הנחמדה. האמת, יכלנו לעשות מסר על כל מילה פה, אבל לא נעשה את זה, למה? כי אנחנו יודעים טוב מאוד על מה מדובר. אנחנו יודעים טוב מאוד על מה מדובר. על כן, מוטטו את האיברים השייכים לארץ, את הזנות והטומאה, והזימה והתאווה הרעה, ואת החמדנות שאינה אלא עבודת אלילים. שוב, יכלנו להגיד הרבה על כל נקודה פה, אבל לא נעשה את זה, אבל מה שכן שימו לב, שכל מה שיש ברשימה הנחמדה הזאת, הם פשוט עיוותים של האהבה של אלוהים, עיוותים של הנאמנות של אלוהים, עיוותים של הטהרה של אלוהים, עיוותים של אלוהים. של מי הוא והאופי שלו, שבצלם שלו אנחנו נבראנו. בצלם שלו גם נבראו מערכות היחסים בינינו. כל הדברים האלה, וגם הדברים שבאים בפסוקים הבאים, הם פשוט עיוותים ושקרים של האמת על הטוב והחסד של אלוהים, על האופי שלו, על נאמנות שלו, על האהבה שלו. במיוחד נדגיש את האהבה, כי משתמשים במילה אהבה, כדי להצדיק את כל הדברים האלה שאלוהים אומר להמית באיברים שלנו.
הוא מדבר פה על זנות, המילה היוונית זה פורניה, לא צריך הרבה, להשתמש בהרבה דמיון כדי להבין איזה מילים מגיעות מהמילה פורניה. שוב, זנות זה יחסי מין מחוץ לנישואים. אלוהים ברא מין, אלוהים ברא זכר, אלוהים ברא נקבה, ואלוהים ראה שזה טוב. זה יכול להשתפר? לא. זה יכול להשתדרג? כשאלוהים ראה כי טוב? לא. אנחנו מוכנים לעמוד על זה? ולהמית כל דבר שהולך נגד זה? אין מומחה יותר גדול לסקס מאלוהים. אין. רק הוא יודע מה הן באמת הוראות היצרן. גבר, אישה, נקודה. בנישואים. שוב, כל דבר אחר הוא עיוות של אהבה של אלוהים, של אהבה, של נאמנות, של כל דבר שאלוהים עומד מאחוריהם. טומאה, שוב, כל דבר שהוא לא נקי. טומאה זה לכלוך. לכלוך יכול להיות גם מבפנים וגם מבחוץ, ולכלוך בדרך כלל הוא גם מתרבה וגם מדבק. ולכלוך נדבק ללכלוך. ולא ניכנס יותר מדי לאן זה יכול להוביל, ולאן העולם שלנו מובל בימינו, עכשיו, ברגעים האלה. זה קורה. הוא מדבר על זימה, מילה שמופיעה עוד פעמיים בברית החדשה, ושוב, ומתארת אנשים שלוקחים לעצמם את החופש, שוב, המילה היפה הזאת, החופש, והייתי אומר שהם לוקחים לעצמם גם את הגאווה, ופה, כשאנחנו מדברים על פרייד ומצעדי גאווה, לוקחים לעצמם את הגאווה לסטות מהמיניות שאלוהים קבע. ושוב, זה מציף אותנו בכל כיוון. אנחנו יודעים את זה. הוא מדבר על תאווה רעה, תשוקה חזקה לרע. זה יכול להיות קשור למין, אבל לא רק. וכולנו יודעים איזה כוחות פועלים כשיש תשוקה חזקה למשהו, אוקיי? ואני אגיד לכם משהו, אם כל הדברים האלה היו נכונים בזמנו של שאול השליח, יש כאלה אומרים, כן, זה היה אז, היום התבגרנו, אנחנו מבינים יותר, אנחנו יודעים יותר. אני אומר אפילו הפוך, אם זה היה נכון בזמן של שאול השליח, מה נאמר היום כשאנחנו כל כך חשופים כל יום ובכל מקום לכוחות האלה שמנסים להסיט אותנו מהטוב הזה של אלוהים. אנחנו נמצאים במלחמה פי כמה יותר קשה. זה לא שאנחנו בהנחות, להפך, אנחנו נמצאים במקום אפילו יותר מאתגר ממה שהיה אז. ישוע דיבר על שאפילו מסתכלים על אישה, ואיך רק עם המבט חוטאים לאלוהים ולאישה. היום אתה לא יכול לקרוא דבר אחד ברשת מבלי לחשף לגוף חשוף של אישה או גבר, נכון? ואת צריך להחליט האם אנחנו מסתכלים ומתמקדים או לא. פורנוגרפיה כל כך נגישה, זה מציף את החברה, יש לי חדשות טובות לנשים בינינו, הסטטיסטיקה של התמכרות לפורנוגרפיה אצל נשים משתווה לגברים, ברוכים הבאים, ברוכות הבאות, איזה יופי. זה העולם שבו אנחנו חיים. ואז הוא ממשיך, הוא מדבר על חמדנות, ופה שימו לב שהוא אומר חמדנות שהיא עבודת אלילים. אני רוצה את זה. אני צריך את זה. אם אין לי את זה, מה אני? אם אין לי את זה, אני פחות מההוא, פחות מההיא. מגיע לי. שוב, אל תשאפו לדברים של הארץ, הוא אמר. או השאלה היא, מי אלוהים בחיים שלי? בגלל זה החמדנות מקבלת את הדיאגנוזה, עבודת אלילים. לא פחות. עבודת אלילים. כשמחברים את זה למילים הקודמות, זנות, טומאה וזימה וכל זה, החמדנות יכולה להיות כלפי חפצים, אבל גם כלפי אנשים, נכון? ואנשים לא קולטים שכשאני בוחר לחיות בזנות, בטומאה, בזימה, בחמדנות, זה לא כי אני אוהב את ישוע, זה כי אני אוהב את עצמי, וזאת האמת. בוא נגיד את האמת, אני רוצה לספק את עצמי. אני לא מנהל מערכת יחסים מינית עם מישהי כדי להושיע אותה וכדי שתכיר את ישוע. אני עושה את זה כי אני רוצה את הסיפוק שאני רוצה אותו, כי אני חושב על עצמי, זאת האמת. או במילים אחרות, עבודת אלילים. הנה האליל מספר 1, שתמיד עומד שם, האגו שלנו והאני והסיפוק שלי, תמיד עומד שם כדי לקבל את הכבוד שרק מגיע לאלוהים.
והוא ממשיך בפסוק 6 ואומר, אתם קולטים עד כמה הדברים האלה רציניים? כי בגלל אלה בא חרון אלוהים על בני המרי. מרי זה מרד, אוקיי? חרון אדוני, יש השלכות. שוב, חרון אלוהים, זה לא שאלוהים הוא קצת עצבני. מאוכזב, אז הוא יתעצבן. זאת לא תגובה כועסת, אלא התגובה צודקת לחטא. הכעס של אלוהים וההשלכות של זה. זה לא כעס רגעי מעצבים, או כעס מתמשך מתסכול, אוקיי? זה חרון של אל קדוש, אל שהוא באמת אוהב, אהבה טהורה וקדושה, אל שהוא צדיק ונאמן. והוא אומר, יהיה משפט צדק. החסד שלי לא מבטל את החרון שלי. בפסח עכשיו, שבת שעברה, נכון? זה השבת שעברה, נכון? דיברנו על פסח? כן. נזכרנו שמה שקרה, שאנחנו נשארנו עבדים. עם ישראל יצאו ממצרים מלהיות עבדים של פרעה, הם יצאו לעבדות חדשה, נכון? על זה דיברנו, להיות עבדים של אלוהים. הם נשארו עבדים, אבל יש אדון חדש. יש אדון חדש. והמילה הזאת, בני המרי, נכון? אומרת לנו שזאת העמדה. האם אני נוקט עמדה של מרי נגד אלוהים, או עמדה של ציות לאלוהים? או מרד נגד אלוהים, או ציות. שוב, רומים ו' 16. האינכם יודעים, שוב, זה בא במשהו שאתם אמורים לדעת את זה. מה אתם לא יודעים? האינכם יודעים שכאשר אתם מוסרים את עצמכם כעבדים למישהו כדי לציית לו, עבדים אתם למי שאתם מצייתים. או לחטא המוליך אל מוות, או לציות המוליך אל הצדקה. מרי וחטא, או ציות וצדקה. או. והפסוק הזה, הביטוי הזה, בני המרי, מתלבש גם כן על מה שבא בפסוק 7. כי בגלל אלה בא חרון אלוהים על בני המרי, בדברים הללו גם אתם. הוא שוב מדבר אל הקהילה. אלה היו החיים שלכם. זה מי שהייתם. גם אתם התהלכתם בעבר, כאשר חייתם בהם. אוקיי? שוב, מה הוא אומר פה? זה לא שאנחנו כבר לא נופלים. זה לא שאנחנו כבר לא מפספסים. אבל אתם כבר לא בני מרד. יש לכם סטטוס חדש. נכון? שוב, זה לא שאנחנו מושלמים. זה לא שאנחנו לא מועדים. זה לא שאנחנו לא מרגישים קרוב את המציאות הזאת של החטא בחיים שלנו. את הפיתויים וגם הנפילות בפיתויים. על מי אנחנו עובדים? כולנו יודעים שזה מה שקורה, אוקיי? אבל מה? האדון נותן לנו את הכוח לא לחיות בהם ולא להתהלך בהם. זה העניין. אין פה מישהו שיכול לשבת ואומר, כל הקטע, אני לא מבין על מה אתה מדבר בכלל. הקטע של חטא וליפול ושפיתויים, אני לא מבין על מה אתה מדבר. אין מישהו שיכול להגיד את זה באמת. אבל הוא שחרר אותנו כדי לא לחיות בהם, כדי לא לחיות בשלום איתם, כדי לא להתהלך בהם. זאת לא הזהות שלנו, זה לא מי שאתם. זה מה שאומר להם, זה לא מי שאתם. תחיו כמי שאתם. אמרו לי לא פעם, בקצת ייאוש, היה לי יותר קל לפני שבאתי לאמונה בישוע. שמעתי את המשפט הזה לא פעם ולא פעמיים ולא 100. זה כאילו, אני רוצה את ישוע, אבל לא רוצה אותו כאדון. זה תכלס מה שהם אומרים. אני רוצה את האהבה שלו, אני מבין חסד עכשיו, ואני מבין זה, אבל לא רוצה אותו כאדון. וזה כמובן מזכיר, שוב, אנחנו במוד של פסח קצת בדילי כזה, נכון? מזכיר בני ישראל במדבר. יצאו לחירות. בניסים מטורפים, 10 מכות, ים שנפתח, מה שאתם לא רוצים. נכון? איזה דבר מדהים. ומה? מיד הם מתחילים להתגעגע למה? לקערת הסלט. לא, לסיר הבשר כמובן. לסיר הבשר במצרים. זה מטורף. אבל זה מה שקורה, נכון? זה תכלס קורה שם. מעניין שאף אחד שם לא אמר למשה, וואי, איך אני מתגעגע להיות עבד במצרים? סיר הבשר, זה נתפסו לסיר הבשר. איך אני מתגעגע
לשוט הנחמד הזה שיש למצרים, שוט מאור כזה, מגניב עם מסמרים כזה לפעמים, ואיך אני מתגעגע למגע של האור של השוט על האור שלי. זה כזה, זה כמו מסאז', זה כמו ספא. לא אומרים את זה. כמה אני מתגעגע לחבלים האלה, ואיך שהיינו סוחבים, עכשיו בראש שלי יש את נסיך מצרים, את הסרט המצויר הזה, נכון? את האבנים הענקיות האלה. כמה כיף להיות מנוצל על ידי פרעה? אני כל כך מתגעגע לעבדות הזאת במצרים. אוף, למה זה נגמר? אוף, משה, איזה מעצבן אתה שהוצאת אותנו משם. עכשיו, זה נשמע הזוי כשאני אומר את זה על מצרים ועל העבדות. חבר'ה, העבדות שלנו לחטא, החירות שקיבלנו בישוע, היא פי כמה וכמה וכמה יותר נפלאה, כי העבדות לחטא היא פי כמה וכמה וכמה יותר קשה וממיתה. השוט של השטן והאויב הוא הרבה יותר נוראי מכל שוט שפרעה יכל להביא. יש לנו את הקטע הזה, וואו, היה לי הרבה יותר קל, כשלא הייתי מאמין. באמת? באמת? חבר'ה, שוב, אני חוזר לפסוק הראשון שלנו, חלק מלהגות בדברים של מעלה, חלק מלשאוף מעלה, זה להפסיק לחיות בשקר הזה, ואנחנו חייבים לעזור אחד לשני, ולהזכיר אחד זה לזה, אוקיי? להפסיק לחיות בשקר של לחיות כרצוני, כרצון הגוף שלי, למען עצמי, זו חירות. אנחנו צריכים להשתחרר מהשקר הזה, שזה נותן לחיים שלי משמעות, שאני מקבל מה שאני רוצה, איך שאני רוצה, ויכול להשתמש בגוף הזה מאיך שבא לי. להשתחרר מהשקר הזה, להשתחרר מהשקר של ללכת אחרי ישוע, זה כבר לא כיף. פעם היה לי כיף. המילה כיף, המילה הקדושה הזאת. לשבוע זוכרים מה היה הפסוק? כי אנשים כל כך רוצים לזכור את החירות שאלוהים אמר למשה להגיד לפרעה, שלח את עמי. את זה אנחנו אוהבים, שלח את עמי. אלוהים אומר, רגע, שלח את עמי למען מה? שיעבדוני. זה העניין. ופה יש לנו אתגר. אין לנו בעיות להיות חופשיים, אבל להבין שלהיות חופשי באמת, זה להיות עבד של מישהו אחר. זה לעבוד את אדוני, ועל זה הוא מדבר פה. שחררתי אתכם כדי שתעבדו אותי. על כן מוטטו את האיברים האלה, ואת כל הרשימה היפה שעברנו עליה. מוטטו את האיברים השייכים לארץ, את הזנות והטומאה והזימה והתאווה הרע ואת החמדנות, שאינה אלא עבודת אלילים, כי בגלל זה בא חרון אלוהים על בני המרי. בדברים הללו גם אתם התהלכתם בעבר, כאשר חייתם בהם. אלוהים לא נגדנו, אלוהים איתנו. והוא אומר לנו מה הוא רוצה. כמה זה מדהים. המילים האלה הם לא מילים של שיפוט לאנשים אבודים ואשמים, אלא מילים של עידוד לאנשים חופשיים, שיחיו בחירות שלהם ובזהות שלהם. כי זה מי שאתם, אל תשכחו. אני לא יודע אם זה מעודד אותנו, שאנחנו לא כאלה מיוחדים, כי אחרת שהוא לא היה מוצא לנכון לכתוב את זה למאמינים בקולוסה, או ברומא, או באפסוס, או בכל מקום אחר. ויהיה מאוד מוזר, יהיה מאוד מוזר, אם אין אנשים אפילו פה באולם פה, שנאבקים עם הדברים האלה. יהיה מאוד הזוי. אם פה לא יושבים האנשים שגם נאבקים עם הדברים האלה. כשהעולם שלנו התעוות עוד יותר מאז, העולם שלנו לא נהיה יותר טוב מאז. אני גם חושב שלא יהיה מוזר, אם יושבים פה לא מעט אנשים שמאוכזבים מעצמם כשהם קוראים את הפסוקים האלה. שמרגישים קצת כמו לוזרים. אני לא אופתע אם זאת הרגשה שתופסת את הלבבות שלנו. אבל אתם יודעים איך אלוהים קורא ללוזרים כאלה שבוחרים לחסות בישוע? זה הנושא של הכנס שלנו שבת הבא, יותר ממנצחים. זה איך שהוא קורא בחסד שלו, לאלה שמרגישים שמפסידים במאבקים האלה. יותר ממנצחים, כי זה בעזרת האוהב אותנו. כי בשורה התחתונה לא מדובר על כמה אהבה אני מייצר כלפיו,
אלא כמה אני קולט את האהבה שלו כלפיי. זאת השורה התחתונה. בעזרת האוהב אותנו, אנחנו יותר ממנצחים. כי יש בעולם, אני מכיר חלק מכם, אני יודע אישית שיש בעולם הזה גם לא מעט עדויות על ניצחונות. ניצחונות בישוע, לא כי אנחנו כל כך חזקים. יש עדויות על ניצחונות שקרו מהר בין רגע, יש עדויות פה על ניצחונות שקרו לאט לאט, וזה הוציא לנו את הנשמה, המלחמה הזאת נגד כל מיני דברים בחיים שלנו. יש פה עדויות על אנשים שנלחמים ברגע הזה, וזה לאט מדי וזה כואב מדי לפעמים. אבל יותר ממנצחים בעזרת האוהב אותנו. האמת שגם מי שחווה ניצחון יודע שזה לא נגמר. כי כתוב שהאריה הוא כמו אריה שואג שמחפש, הוא ממשיך, הוא מסתובב. הוא לא בחופש לרגע אחד, כדי להסיט אותנו מכל הטוב הזה שאלוהים רוצה לתת לנו. מי פה לא חווה את המשפט הזה, שהרוח חפצה, אבל הבשר חלש? כולנו. אבל האדון מכיר אותנו, וזה בדיוק העניין. אני חלש, אבל אני רוצה מה שאתה רוצה, אדון. אני חלש, אבל אתה חזק. נזכרתי בפסוקים הבאים לסיום, בשנייה לקורינתים ד'. האוצר הזה נתון לנו בכלי חרס. כולנו פה כלי חרס. כדי שיהיה הכוח הנשגב מאת אלוהים ולא מידינו אנו. נלחצים אנחנו מכל עבר. אך איננו רצוצים. נבוכים אך לא נואשים. נרדפים אך לא נטושים. מושלכים ארצה אך לא נשמדים. ושימו לב לפסוק 10 האחרון. ותמיד נושאים אנו, איפה? איפה? בגוף. פה, עכשיו, זה. נושאים אנו בגוף את מות ישוע, כדי שגם חיי ישוע יתגלו איפה? בגופנו. שוב, שימו לב את הדגש על הגוף. בגוף הזה אנחנו רואים וחשים את המציאות של החטא. החטא שהביא מוות לאדון. אבל בגוף הזה הוא גם מגלה את הכוח שלו, ובגוף הזה הוא רוצה כבוד. אז, יש פה הזמנה לכולנו, להמית את מה שהוא מראה לנו. ואני לא יודע, אנחנו תכף ניקח כמה רגעים בשקט מול האדון. איזה דבר הוא מראה לך שאתה צריך פשוט להמית, להביא בפניו, ומה זה להמית? זה להביא את זה למקום שבו האדון בעצמו מת, כי הוא מת עבור אותו חטא. הוא מת עבור אותה מלחמה שאתה נלחם. להביא את זה למקום הזה, למקום שבו הוא מת והמית את הכוח של החטא, והפך אותנו לבני חורין. איפה המקום הזה? לרגלי ישוע, לרגלי הצלב של ישוע. זה המקום שבו אנחנו יצאנו לחופשי. חופשיים להמית את מה שעומד נגד אלוהים. אז בואו ניקח כמה רגעים בשקט מול האדון, לפני שגם נשיר תכף שיר שזה בדיוק הנושא שלו גם כן. אבינו ואלוהינו, אנחנו יודעים לך שאנחנו יכולים להגיד שאתה גם אלוהינו, קדוש, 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 אדוני צבאות, מלוא כל הארץ כבודך, אבל גם אבא, אבא טוב לילדיך, אבא שמכיר את ילדיו, אבא שמכיר כל פרט וכל תחום, כל מאבק וכל מלחמה, כל התמכרות של ילדיו. אבל אני מתפלל ומבקש ומתחנן לחסד ממך, לכוח ממך באמת, לחיות את הפסוקים האלה, למוטט את הדברים ולהמית את הדברים, ושיהיה לנו אותו יחס לדברים האלה שעומדים נגדך, כפי שיש לך, אדון. ואנחנו מתוודים בפניך על חוסר האונים שלנו, על הגוף החלש הזה, אבל גם אנחנו בטוחים בחסד ובכוח שלך, באמת של דברך, בנוכחות של רוח קודשך, רוח האמת. אבל אתה רואה את מה שכל אחד מאיתנו הביא בפניך עכשיו ברגע הזה, את המלחמה, את המאבק,
אם זה טומאה, אם זה זנות, אם זה פורנוגרפיה, אם זה תאווה, אם זה חמדנות, מה שזה לא יהיה, אדון. אני מודה לך שאנחנו יכולים פשוט להניח את זה עכשיו לרגליך, לרגלי צלב המשיח, ולדעת שבדם שלך יש סליחה, יש כפרה, יש תקווה, יש כוח. תודה שאתה איתנו, ולא נגדנו. אבל מתפלל שאתה תסיר גם כל שקר שמקנן במחשבות שלנו, ומאיים על האמת הטובה והמושלמת שלך. לך אנחנו באמת רוצים לתת את כל הכבוד וכל התפארת, גם בגוף הזמני והחלש והחוטא הזה, שהוא יהיה עדות על החסד שלך כמו גם על האמת שלך. ואת זה אנחנו עושים אך ורק בשמו ובזכותו, בישוע המשיח אדוננו. אמן. אמן.